כשילדתי, את האחרון, וזה מאוד עזר לי. תודה רבה לשתיכם. שלום לכם ושלום לרונית אסיה, מטפלת משפחתית, זוגית ומינית, מנכ"ל מרכז בינינו, ולדוקטור שושנה הלמן, מנהלת קלינית פסיכולוגית ומטפלת משפחתית במרכז. אתמול דיברנו על איך לידת ילד ראשון משפיעה על ההורים הטריים ועל הסבים. היום נרחיב את הנושא ונדבר על מה קורה כשילדים נוספים מצטרפים למשפחה. רונית, אז לזוג הצעיר כבר יש ילד אחד, ועכשיו הוא מתמודד עם הצטרפות ילדים נוספים. מה האתגרים העובדים בפניו? בדרך כלל בשלב הזה זה גם שלב שהתינוק פתאום הופך להיות הילד הגדול, שמצפים ממנו כבר להתנהג כמו בוגר. הקטן הזה. אותו קטנצ'יק, אבל הגיע קטנצ'יק אחר, ואז הקטן הגדול נראה ענק פתאום. הקריירה נמצאת בשיאה. זה השלב שבעצם במחזור חיי המשפחה, הקריירה היא ההזדמנות והשיא של הזמן שבו אנחנו יכולים לעשות את ההתפתחות המקסימלית, והלחץ שאני אצליח, קיבלתי קידום, איך אני מתמודד איתו. מצד שלישי, עדיין יש את התינוק ויש כבר את האחרים, ובין כל הדברים האלו אנחנו אמורים להסתדר. מה עם הזוגיות בשלב הזה? ובשלב הזה הזוגיות נשחקת מאוד, כמעט ולא זוכרים שיש זוגיות. וואו, זה השלב שאני מוצאת הרבה מאוד פניות שמגיעות במקרה הטוב לטיפול, ובמקרה הגרוע לגישור. זה השלב שמתקבלת המאהבת כאן משפחה. רק רצינו ילדים קצת. רק רצינו, ואז פתאום נהיים משולשים באמצעות אחד מהילדים, משולשים באמצעות המאהבת, משולשים באמצעות העבודה. אימא'לה, שושנה, מה האתגרים העומדים בפני הסבא והסבתא, שמוצאים עצמם פתאום מוקפים במלא נכדים? כן. אז קודם כל יש את הבעייתיות הזאת, הם פתאום רואים שבני הזוג נשחקים, ואז הם מנסים אולי להתערב. אז בכלל ההצעה שלי זה גבולות, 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 לשמור על גבולות. הזוג הזה מנסה לעשות את הספרציה מכם, אז תעזרו לו, אל תיכנסו לחיים שלו, תשמרו על הגבולות, וזה אני חושבת שכלל מאוד מאוד חשוב. הזוג עצמו, של הזוג הסבא והסבתא, מזדקנים בינתיים, יש להם את הבעייתיות שלהם, דיכאונות לפעמים, אובדנים של חברים שלהם וכו'. הם צריכים להתמודד עם המון בעיות נפשיות גם, שזה גם כן מקשה עליהם לתת את העזרה, ואז יש להם גם רגשות אשם, בעצם למה אנחנו לא עוזרים. ככה שבהחלט יש כאן הרבה מאוד קשיים לסבא ולסבתא, והרבה מאוד אתגרים שצריך להתמודד איתם ואיך להתמודד. רונית, יש לך טיפים שאפשר להציע לזוג ההורים? בהחלט, בהחלט. קודם כל, אם ניגע בקשר בין הסבא לסבתא והזוג, כמובן אותה ספרציה, אותה יכולת להעמיד גבולות, מצד אחד לדעת איך לבקש, לדעת מי מבקש ממי, האם אני מבקשת מאמא שלי ואתה מבקש מאמא שלך, ולא מערבבים. יהיו כמה חשבונות. חייבים לעשות אותם, אבל חייבים גם לעשות אותם בנינוחות. דבר השני, אני תמיד אומרת ללמוד להקשיב, כי זה השלב שמתחילים לבוא המון בטענות. וכשבאים בטענות, נוצרת ביקורת, נוצרת התגוננות, נוצרים רגשי אשם. נכון. לעומת היכולת ללמוד להקשיב, להיות יותר אמפתי לצד השני, להבין ממה נובע, מה המצוקה, מה הצורך, ומהמקום הזה לאפשר לתת שכם בשכם, איך לתמוך בעגלה. שצריכה לצאת מהמקום המאוד שושנה, תזזיתי הזה. וטיפים למבוגרים, אז קודם כל, לסבים שוב, ולסבתות. אל תשכחו את הצרכים שלכם. גם לכם, לסבא ולסבתא, יש צרכים, וחשוב שתתמודדו עם זה. ולא רק כל הזמן עם בני הזוג ועם הילדים ועם הנכדים. עם זאת, חשוב כמובן ליצור פעילויות מהנות עם הנכדים. יש צורך להימנע מאפליות. כאן זה אולי נכד יותר נחמד מהנכד השני, אז מאוד חשוב. לא להיכנס לענייני החינוך ולהגיד בעצם אמא שלך לא צודקת, אנחנו יודעים יותר טוב. או למשל שנכד בא ואומר, אבל בעצם סבא מרשה לי, אז הוא הולך לאמא שלו. זאת אומרת, באמת להימנע מהמקרים האלה שיש כל מיני, שנכנסים אחד לחיים של השני. זהו, אלה הם בעיקר הטיפים הכי חשובים. רונית, טיפול יכול לסייע להורים? זאת אומרת, זה משהו שהוא באמת, זה קורה? זה קורה המון, זה אחד השלבים שמגיעים הרבה מאוד לטיפול, בגלל שהם מגדירים, אנחנו לא יודעים לנהל מריבה, ובעצם הם לא צריכים לנהל מריבה, הם צריכים ללמוד לנהל תקשורת, צריכים ללמוד להקשיב. הקשבה זה כאילו דבר נורא טריוויאלי. בטיפול אנחנו לומדים להקשיב, יש שיטה שנקראת שיטת אימאגו. אימאגו? אימאגו.
אימאגו שבעצם בשיטה הזו, באמצעות השיטה הזאת אנחנו מתרגלים הקשבה, אנחנו מתרגלים אמפתיה, אנחנו מתרגלים יכולת להגיע לדיאלוג שטענה הופכת להיות בקשה. שבמקום להגיד את לא עוזרת, או את לא עושה, או את לא פנויה, או את לא זמינה, אני נורא חשוב לי, זה יעשה לי מאוד טוב. מהמקום הזה יש הרבה יותר סיכוי להצליח לגייס. אז שושנה, אימאגו זה גם לא, אני חושבת שלגיל השלישי, קודם כל חשוב לטפל בדיכאונות ובאובדנים שכל המבוגרים בעצם חווים. דבר שני, קבוצות תמיכה. קבוצות תמיכה לסבים וסבתות זה דבר נהדר, כי הם רואים בסך הכל שזה גם אצל השכן אותו דבר, ולכן חבל לא לעזור בדיוק. זה עושה נורמליזציה ליחסים ביניהם. ובנוסף לכך, לפעמים יש עניין של משפחה מורחבת, בא הזוג הצעיר הזה, עם הבעייתיות של הסבא והסבתא נכנסים להם לתוך החיים או לא. יש לנו מה שנקרא טיפול משפחתי מורחב, של משפחות מורחבות, ואז חשוב שהסבא והסבתא יהיו גם חלק מהטיפול המשפחתי הזה. שבאה ממש משפחה. בוודאי, בוודאי, ואז בדיוק, המשפחה המורחבת, ואז לסבא ולסבתא יש בפירוש מקום במשפחה הזאת. וואי, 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 תודה רבה לשתיכם.